מבצע חיסוני הפוליו צפוי להסתיים מחרותיים ועם סיומו הצפי הוא להתגברות הלוחמה ברחבי הרצועה בו זמנית במחנה תל סולטן חטיבות 401 והנחל לא הפסיקו להילחם על אף ההפוגה וחיסלו עשרות מחבלים בימים האחרונים ובגשר אלנבי פיגוע רצחני המזכיר כי גבול זה עם ירדן עלול להפוך להיות זירה חמה הוא רמי מהערוץ לאומנות ובסרטון זה נזכור את היום ה-338 למערכה להגנת ישראל. ביום חמישי בהכוונת אמ"ן ושב"כ חיל האוויר תקף מתחם פיקוד ושליטה באזור ההומניטרי בדיר אל-בלח ששימש מחבלי חמאס והג'יהאד. מספר מחבלים חוסלו, בהם מפקד גדוד דרום דיר אל-בלח של הג'יהאד שגם פיקד על מחבלים ביום הטבח של ה באוקטובר ומפקד גדוד מזרח דיר אל-בלח של הג'יהאד כלומר התקיפה כוונה בהצלחה נגד הדרג הפיקודי הבכיר. ביום שלישי חיל האוויר חיסל מפקד ביחידת הרקטות בגדוד מזרח חניונס של חמאס. ביממה האחרונה חיל האוויר תקף 25 מטרות בכל רחבי הרצועה. חללי אל-אקצא טענו בשבת להתקפת רקטות אחת והתקפת מרגמות אחת נגד הלוחמים לאורך ציר בארי לוחמי אוגדה 252 חיסלו מספר מחבלים במרכז הרצועה ביממה האחרונה דוברות צה"ל פרסמה את פעילות חטיבות 401 והנח"ל בימים האחרונים במחנה תל סולטן. אלו חיסלו עשרות מחבלים כלומר במחנה יש פעילות אינטנסיבית על אף ההפוגה ההומניטרית בחלקים רבים ברצועה זאת צפויה להיגמר מחרותיים הלוחמים נלחמים תחת סכ"ח 401 במסגרת הוקדם 162, בקסבה של תל סולטן, הקסבה היא המקום הצפוף ביותר והקשה לכיבוש בכל יישוב ערבי, בין אם ביהודה ושומרון או ברצועה. שם המחבלים מנסים לארוב להם בין הסמטאות והבתים, הלוחמים מחסלים אותם בהצלחה ובכל פינה תופסים אמל"ח בחזית הצפונית חיזבאללה תקף אתמול 13 פעמים בסך הכל בשבת הוא שיגר 100 רקטות ומספר כטב"מים נזק רב נגרם כולל פגיעות ישירות במבנים בקריית שמונה מספר שרפות פרצו חיל האוויר תוקף תשתיות טרור בדרום לבנון היום בבוקר נהג משאית מירדן חצה את גשר אלנבי לתוך ישראל אחד משלושה קשרים בין שתי המדינות עם חצייתו וההגעה למסוף מקומי הוא יצא מהמסאית חמוש באקדח ופתח באש. המחבל רצח שלושה אזרחים עד שחוסל על ידי כוחות הביטחון. שלושת המעברים בין המדינות נחסמו, כך גם חסימות בכביש בבקעת הירדן ולעיר יריחו בחשד למחבלים נוספים. איראן וחמאס מנסים להבריח אמל"ח מהממלכה ההאשמית ליהודה ושומרון להבעיר את קו הגבול ולגרום לתסיסה בקרב אוכלוסיית בית המלוכה האשמי. בפתח ישיבת הממשלה היום נתניהו הביע תנחומים בפני משפחות הנרצחים באותו פיגוע ובסיום דבריו אמר יש השואלים על הנצח תאכל חרב? במזרח התיכון בלי חרב אין נצח. ראש ה-CIA הצהיר בשבת שכעת רק רצון פוליטי יכול להביא לעסקת חטופים כי בימים הקרובים ארצות הברית תציג לצדדים הצעת פשרה מתוקנת שתתגבר על העשרה אחוזים האחרונים לדבריו כזכור בלינקן אמר שהעסקה 90% מוכנה כעת עיקר המחלוקת היא על ציר פילדלפי ושחרור אסירים ביטחוניים בכל אופן הקרבות ממשיכים זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום ה-338 למערכה להגנת ישראל אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים